דרבי בשבת, אה? אני זוכר את הדרבי בשנת האליפות של הפועל. אתה חייב להבין את זה. אתה לא יכול להיות בקרבי. כן, אבל יש לי חוות דעת מרופא מומחה שאומר שהבעיה שלי ממש ממש קטנה. תגיד, את הזימון לגיבוש קיבלת? אתה קיבלת. היום, כי רק רפרפתי בזה, לא יודע, זה עוד כמה שבועות. אתה קוף, הסתכלת במראה? אבל מאיפה אתה יודע? אתה לא זוכר, היית ילד. אני דווקא זוכר יופי. הייתי עם אבא שלי במשחק הזה. זה בסך הכל כדורגל. זה לא בסך הכל.